מאות אירועי תרבות ביוני בחיפה. כן, כן, שמעתם נכון. הנה טעימה ממה שמחכה לכם. בערב החג, תיקון שבועות, באודיטוריום, שם יופיעו בין היתר העיתונאי עומרי אסנהיים, הרב אופק מאיר ולהקת ג'יין בורדו. למחרת, רביעי, חציר בעיר, חגיגת שבועות לכל המשפחה בגן האם, בהשתתפות כוכב הילדים מני ממטרה. ביום שבת, אירוע פתיחת הקיץ, בבריכה העירונית גלי חיפה. יריד הספרים חוזר להיכל הספורט ברוממה, איזה קאמבק! החל מה-16 לחודש, 4 ימים של מכירת ספרים במחירים מוזלים. נפגש עם סופרים, הופעות חיות של אלון אולארצ'יק, מזי כהן, אלמה זוהר ועוד. אל תפספסו. נציין גם את חודש הגאווה בחיפה עם המצעד המסורתי שהפעם, ברוח התקופה, יהיה במתכונת שונה. ובנוסף, אירועים רבים ברחבי העיר לקהילה הגאה. ויש גם ים אירועים לכל המשפחה בשכונה שלכם, ליד הבית, במרכזים הקהילתיים שלנו. כל הפרטים על אירועי יוני באתר עיריית חיפה. שבת שקטה וחג שבועות שמח.